היי לכולן, איזה כיף שחזרתן לעוד סרטון, אז סוף סוף התחמם קצת ואפשר לשים גם קצר וכזה, אז אני רוצה להראות לכם את הלוק הראשון. לבשתי חולצה מכופתרת בצבע תכלת כזה בהיר, שאני מקווה שהיא לא נראית לבנה מדי. שמתי פה ככה כמה שרשראות שיבצבצו, מכנסון בצבע לבן מפול אנד בר וחגורה חומה מאסוס. אני מאוד אוהבת את השילוב צבעים הזה. המכנסון הזה משנה שעברה, אבל ראיתי שיש אותם גם השנה בפול אנד בר, וזה כמו הג'ינסים בויפרנד שהם על גומי, אז זה על אותו עיקרון ואני מתה על זה. תנסו להתעלם מהבלגן, זה האוטפיט, אני ממש ממש אוהבת. מאוד קזואל אבל מאוד מדויק כזה, לא יודעת, ממש ממש אהבתי את מה שיצא פה. ושילבתי את זה עם הכפכפים החומים שלי. ונראה לי שאני אלך על התיק הזה של קואוץ', מה אתן אומרות? עוד לא החלטתי ב-100%, אבל זה הכיוון. אז מקווה שאהבתן, ואנחנו ניפגש מחר באוטפיט הבא. טוב, קודם כל יש לי bad hair day, רצח. אני עשיתי להציל את המצב, אני תכף אנסה לתקן את זה, אבל אני אראה לכם לפני זה זריז את הלוק שלי. קודם כל יש פה טישרט מזרה, שזו טישרט לבנה פשוטה, אבל יש לה קטע כזה בשרבולים, אז זה טיפה לי משדרג אותה. הג'ינס גם כן מזרה בגזרת מאם כזה, אני כבר אראה לכם, מאם צמוד, וחגורה של ולנטינו. וככה נראה האוטפיט, מתה על זה שהג'ינס פרום כזה בקצוות, והסנדלים שלי מאיפנמה. אני כבר לא זוכרת אם הראיתי לכם אותם באחד הוולוגים, זה סנדלים חדשים שקיבלתי, יש לי גם משנה שעברה, ויש לנו עליהם 10% הנחה, על כל האתר, על כל הקולקציה החדשה בעצם. אז הקוד קופון זה לרה, וזה נעליים סופר נוחות, זה מותג ברזילאי, והמחירים ממש נגישים, הנעליים נוחות, אז אני הולכת לחרוש עליהם בקיץ, זה כאילו קלאסי, ויתאים לי לכל יום. וניפגש מחר בלוק הבא. טוב, אני ממש ממש מתבאסת שאני מצלמת לכם את האוטפיט עכשיו. בעצם חזרתי הביתה עכשיו 6 בערב. גם התיאורה לא משהו, גם אני כבר לא משהו, אחרי יום שלם שאני בחוץ, וכאילו האיפור כבר לא... הכל לא 100%, אבל אתם תסלחו לי, כי זה כן לוק שאני אוהבת ובא לי להראות לכם. קודם כל, איזה מזג אוויר כיפי. החולצה, אני מתה על החולצות האלה עם הצווארון והכתפיים החשופות. מזרה בצבע החמרה כזה, שאני מקווה שעובר. מכנסיים גם מזרה. בואו נסכם שכאילו 80% מהבגדים שאני לובשת זה זרה. אז זה נראה ככה, המכנס רופף. שמעתם את זה? באה לי עונה לחלון, אני מלא. אז מה שבאתי להגיד, המכנס סופר קליל, הוא כזה 7/8, אפילו טיפה ליותר קצר, אבל זה כי אני גבוהה. שילבתי את הסנדלים השחורות שלי מאיטליה. כל פעם השאלות על הסנדלים האלה חוזרות, זה נעליים שקניתי באיטליה בעבודת יד, ואיזה טעות שלא קניתי עוד זוג, כי זה פשוט מתאים לי להכל. שילבתי עם תיק שחור שיתאים ככה לסנדלים, התיק של קמליה רומא, למי שמכירה, זה מותג איטלקי גם. כן, הזמנתי באתר שלהם, האיכות מאוד מאוד טובה, יש לי כבר כמה שנים את התיק הזה, והמחירים די נגישים ביחס לתמורה, כאילו באזור 400, 500, 600 שקל, שבעיניי זה סבבה לתיק אור איכותי. אז זה הטוטל לוק, ממש מקווה שאהבתן, ואנחנו ניפגש מחר בלוק הבא. טוב, אני כבר לא זוכרת באיזה מספר לוק אנחנו, אבל עוד פעם כאילו התקרר טיפה, כאילו לא קר, אבל טיפה מעונן ויש רוח. אז הלכתי על מכופתרת לבנה קלאסית ארוכה היום. וואי, מי זוכרת את הגילים האלה שקניתי באלי אקספרס לפני איזה שנה וחצי? הם כאילו במצב טוב עדיין, זה הזיה, הם עלו לי 7 שקלים בערך, משהו כזה. שמתי ג'ינס בויפרנד החדש מפול אנד בר בצבע כחול קלאסי, ואת הנעליים החדשות מאסוס. תקשיבו, אני מתה על הלוק הזה, סופר פשוט ומהמם. הסנדלים האלה, אני עפה עליהם, אני הולכת לחרוש עליהם ברמות. תכתבו לי בתגובות אם אתן אוהבות את הסנדלים האלה או לא, כי אני יודעת שהרבה לא התחברו, אבל אני ממש אוהבת. אני יודעת שזה מזכיר את הסנדלים של הצבא, אולי בגלל שהייתי עם מדי בנים ולא היו לי סנדלים, אז זה פחות מפריע לי. וזהו, זה הלוק להיום, לוק קליל ומהמם, ונראה לי שאני אלך גם על התיק החדש, גם סופר מתוק, נראה ככה, ואנחנו ניפגש מחר בלוק הבא.
אז נראה לי שזה יהיה האוטפיט האחרון. ראיתי את הגופייה הזו שהיא כל כך כל כך מחמיאה, סטרדיווריוס, בצבע קרם הזה ובצבע קאמל. אז זה לגמרי הולכות להיות גופיות חרישה. תראו איזה יפות, הן כל כך מחמיאות, צמודות. זה בגד גוף בעצם, אז אין פה את הקיפולים האלה, שזה מושלם. שילבתי עם מכנסיים בצבע קאמל שיש לי מזרה משנה שעברה. זה הלוק, ושילבתי את זה עם הסנדלים החדשות מאסוס שהראיתי לכם בבלוג הקודם. באמת אאוטפיט ממש פשוט, הגופיות האלה, וואי, אני עפה עליהן, הם עלו 75 שקלים, לגמרי שווה את הכסף, גם עם בלייזר זה יהיה יפה, גם ככה, אני מתה על זה שאמרתי לכם שזה בגד גוף וזה לא מתקפל פה כזה, תראו איזה יפה זה עם השרשראות ששילבתי. קיצר, עפתי עליהן, קניתי אותה אתמול ומהיום אני מתחילה לחרוש עליהן לכל הקיץ. גם הסנדלים נראה לי יהיו סנדלי חרישה, נעלתי כבר את השחורות והן ממש ממש נוחות. אז זהו, אני חושבת שאנחנו נסגור את הסרטון עם האוטפיט הזה. האמת שאני אהבתי את כל האוטפיטים ששמתי השבוע, אני לא יודעת מה הפייבוריט שלי, אז תכתבו לי למטה איזה אוטפיט אתן הכי אהבתן, תכתבו, לא להיות רעות. זהו, מי שככה במקרה לא רשומה עדיין לערוץ, זה הזמן להירשם, להפעיל את הפעמון, להשאיר תגובה, להשאיר לייק, ואנחנו ניפגש בסרטון הבא. ביי ביי!